לאחר הרצחה של שושנה הרציון, כתב לזכרה מאיר שיר שביטא את הכאב והקושי. את המושב השני נפתח בשירו של מאיר, בלחן חדש שהלחין עמית שטרן, מדריך בבית ספר שדה, שירה שחר ברג בת קיבוץ כפר עציון. בבקשה. שחר על השירה. בתמונה שלפניכם ניצב הגל עד במקום או סמוך למקום בו נמצאו גופתיהם של שושנה ועודד. במהלך המחקר ליחידה 101 בפעולות התגמול הפנה אותנו ידידנו יאיר פרג'ון, ראש המועצה האזורית חוף אשקלון, אל בדואי קשיש, תושב העיירה כספר, אשר למיטב ידיעתו של יאיר השתתף בחיפושים אחר שושנה. לפני מספר שבועות יצרנו קשר עם הבדואי אשר שמו סלימן אבו רביע. אתמול ביקרנו אותו בביתו ושמענו ממנו לראשונה על החיפושים אחר שושנה ועל מציאת גופתה וגופת חברה עודד. לפניכם עדותו או חלקים מעדותו אשר ניתנה בעברית ובערבית. אנחנו נראה פה סרטון קצר, יש לנו כתוביות למטה, הוא מדבר יחסית בקול חלש, או כמו שתבינו, הוא לא צעיר, הוא בן 87. בואו נצפה בסרטון.
בסדר, אבל גם. השייח חמד פונה לאבורוג'ה, בדואי משבט הג'אלין שבהר חברון, ומגייס אותו לסייע בחיפושים במדבר יהודה, בשטח שבשליטת ירדן. אבורוג'ה מגיע מספר פעמים למפגש עם השייח חמד, אך אין בידו מידע חדש. ואז, לאחר מפגש השלישי, המידע המודיעיני החדש נותן קצה חוט למחפשים. כעבור זמן קצר חוזר אבורוג'ה בפעם הרביעית ומספר את המשך הסיפור. עד כאן עדותו של סלימן אבו רביעה, יש לי כמה פרטי מידע, עדות היא הרבה יותר ארוכה, יש לנו אצלו כשעה בבית. סלימן הוא משבט אבו רביעה, שבט שיושב היום בבקעת ערד, הוא עצמו גר, כמו שאתם מבינים, בעיירה כסייפה, שם ביקרנו אותו, ישב איתנו גם בנו חליל, עובד במשטרת ישראל, ישב מצלם בבית. בגדול, יש עוד הרבה מידע פה, גם הספקתי קצת לדבר עם אורי, גיסו של מייל, אורי, סליחה, גיסו של מייל. ובעצם סלימן, שעכשיו ראיתם אותו נותן פה את העדות, אומנם מספר את זה כאילו מבחוץ לתמונה, מחוץ לסיפור, אבל סלימן הוא בעצם אחד הבדואים משבט אבו רביעה, שברגע שיודעים איפה הגופות נמצאות, יוצא עם עוד כמה מחברי השבט למקום, בנחל ערוגות העלי, לא עין גדי כמו שאתם מדמיינים את השמורה למטה, מערב היותר, בתוך שטח ירדן, זה נשמע מוזר, מערב הירדן ממזרח, אז צריך לראות את המפה של הסכמי שליטת הנשק כדי להבין בדיוק את הסיטואציה. הולכים לשטח שבו על פי העדות של אותה רואה שמביאים נמצאות הגופות, מגיעים לשטח, מוצאים את הגופות, כמו שאומר פה, הגופות כבר פרועות, עברו כמה חודשים עד השלב הזה, מוצאים את הגופות ואז מתחילה בלשונו מלחמה, ממש מלחמה. בעצם הבדואים שנמצאים באזור הזה, שבט הרשאי ותוקף את בני שבט אבו רביעה, מתחולל שם הקרב, יש גם איזשהו כוח צבאי שמנסה לחפות עליהם, בפועל הבדואים נסוגים, ולאחר מכן בעזרת האום מגיעים למקום ואוספים את הגופות עצמן. סלימן, שאתם רואים פה בעדות שלו, בעצם מספר את הסיפור כולו במשך כשעה בעזרת בנו. סלימן, היום הוא כבן 87, כמו שאתם רואים, לא צעיר. היה שוטר בשלהי תקופת המנדט, לאחר הקמת המדינה היה פקיד במס הכנסה וכיום הוא פנסיונר של מדינת ישראל.
סלימן מכיר היטב את המדבר יהודה ואת צפון הנגב באופן מעורר התפעלות. כשישבנו בביתו, הפרה לנו מספר תמונות שלו מהמדבר, ואחת מהן, תכף תראו אותה, שוכב על כתפו נמר, אשר ניצוד על ידו מספר שעות לפני כן. התמונה הזאת תיקוחה מכתבה באנגלית. זה בתקופת המנדט, שזה הוא סלימן עם הנמר על הכתפיים, הנמר מת, למי שמוטרד. אז זה מי שצריך להבין מה זה אומץ לב. ואני רוצה לסיים איתכם בקטע קצרצר עוד פעם מהסרטון. בסוף המפגש עם סלימן, ממש לפני שעזרנו, הבאנו לו משהו, תראו את ההתרגשות שלו מהקטע הזה. הבאנו לו תמונות. אז זה הסיפור של סלימן, שבעצם תרם לנו פה עוד קצת מידע. תודתנו נתונה ליאיר פרג'ון על החיבור לסלימן אבו רביע ולבנו של סלימן, חליל אבו רביע, לסיוע בעריכת הראיון.